שקצת נרחיב בו בעזרת השם, הוא נושא שמתחיל החל מפרשת וירא, עובר לפרשת השבוע, פרשת חיי שרה, וממשיך בתולדות. שלוש פרשיות בסדר עודף, וכאשר מסביב כל העניין הזה יש נקודה אחת שאני רוצה קצת להרחיב בה. בפרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, עוסקת התורה ברכישת מערת המכפלה. התורה חוזרת ומקדישה לעניין הזה של רכישת מערת המכפלה. התורה מקדישה כמעט 25-20 פסוקים. 20 פסוקים. לכאורה הדבר הזה פלא מופלא. למה פלא מופלא? בגלל שקנה דוד המלך את גורן הרבנה היבוסי. זה מופיע שם בפסוק אחד, מקום אחד כתוב שהוא קנה את זה ב-50 כסף, מקום אחד ב-600 כסף. וחז"ל שואלים איך יכול להיות 50 ו-600, והתשובה שחז"ל עונים שלקח מכל שבט 50 שקל וביחד הוא קנה את זה ב-600 כסף. כמה זמן, כמה פסוקים זה לוקח, כמה פסוקים, לא יותר. המקום הבא שנקנה בכסף הוא המקום שנקרא שכם. קנה אותו יעקב אבינו במאה קסיטה. פסוק אחד שיעקב אבינו שילם על המקום מאה קסיטה. והתורה, חז"ל הקדושים במדרש אומרים, שלושה מקומות כתבו לנו את מהות הרכישה ועלות הרכישה כדי לומר לך שהמקומות האלה שייכים לעם ישראל. האחד הוא מקום המקדש, דוד המלך קנה אותו ולכן זה נקנה, יש שמה מבעל המגרש, שלא תגיד מי קנה, מי מחר, הערבים האלה כל מה, זה לא אני, זה אמא שלי, זה דודה שלי, המגרש שלו, המגרש שלו, כל השמאלנים פה עם החגיגות שלהם, לקחו מהערבים, הם עצמם לא יודע מי גנב ממי, צריך לחזור לגנב הראשון. ולכן התורה אומרת, תשמע, קנו את זה, יש קושן, יש בטאבו, קראו לו הרבנה היבוסי, וממנו קנו את המגרש. טוב. צריך לדעת שרכישת מקום המכפלה ורכישת מקום המקדש קשור ביחד. יש איזה תנאי שהכניסו בקושן של רכישת מערת המכפלה, דחפו גם איזה חוזה לגבי מקום המקדש, אבל לא זה כרגע להיכנס לזה. דבר נוסף, יעקבינו קנה את שכם במאה כסף, מקום קבורת יוסף הצדיק, ובשכם כידוע לכולם, זה המקום שבו הוצבו בכניסה לארץ ישראל, הוצבו 12 האבנים. והמקום הנוסף שמופיע כאן הוא דווקא חיי שרה, עוסקים במערת המכפלה, והתורה, תודה רבה, והתורה מרחיבה מאוד בנושא הזה של מערת המכפלה. התורה מביאה את בעל המגרש, קוראים לו עפרון, והוא השייך לבני חת. עד כדי כך שחז"ל הקדושים כאן בפרשה מביאים לנו שהתורה כתבה 10 פעמים את המילה חטא. 10 פעמים מופיע כאן בפרשה בני חטא, וכותב כאן בעל הטורים למה מופיע כאן 10 פעמים בני חטא, שזה כנגד 10 הדיברות. לא פחות ולא יותר, מצאת 10 הדיברות. הייתי אומר 10 פעמים בני חטא כנגד 10 המכות, היה יותר טוב. מה נכנסת לפה דווקא 10 הדיברות? ללמדך לעסוק במקחו של צדיק הוא כנגד 10 הדיברות. כך אומרים חז"ל, דבר שהוא פלא מופלא. למי שידוע, ידועים דברי חז"ל, חז"ל הקדושים כותבים, והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה, בתם הצרה בקריית ארבע, חברון בארץ כנען. שואלים חז"ל, למה נשמחה מיתת מרים לפרשת העקדה? פרשת שבוע שעבר קראנו על עקדת יצחק, ופרשת השבוע אנחנו קוראים על פטירת שרה. למה נשמחה פטירת שרה לעקדת יצחק? לומר לך שמבשורת העקדה הסתלקה שרה עמנו. בא השטן, כך כתוב, ואמר לה, כמו שרש"י מביא, אמר לה שאמנה נשמחה מיתת שרה לעקדת יצחק, לפי שעל ידי בשורת העקדה שנזדמן בנה לשחיטה וכמעט שלא נשחט, פרחה נשמתה ממנה ומתה. הנשמה שלה פרחה ומתה. כל המפרשים שואלים, איך יכול להיות שרה אמנו עם בשורת העקדה מתה? שרה אמנו הייתה גדולה מאברהם אבינו בנבואה.
איך אתה יכול לומר דבר כזה שהיא לא ידעה, ששמעה מהבשורה הזאת במתה? אלא מה? יש כאלה שמפרשים שלא, הגיע הזמנה להשתלק מן העולם, ולכן כתוב שני חיי שרה, שלא תחשוב שהיא נלקחה קודם זמנה, זה הזמן שלה. רק הקדוש ברוך הוא סיבב את זה, שזה יצא דרך מצווה, שזה יבוא דרך המצווה הזאת של העקידה, אז הסתובב בדרך מצווה, אשרי, כתוב בחז"ל, אשרי מי שמת בדרך מצווה, ולכן גם הסילוק שלה היה במהות של מצווה. שאלה נוספת, הערה נוספת שישנה כאן, למי שישים לב, תראו כאן דבר מאוד מאוד מעניין. אברהם אבינו מדבר כל הזמן שהוא רוצה לקנות את המערה הזאת לאחוזת קבר. הוא כל הזמן מדבר על אחוזת קבר. בואו נקרא את הדברים בפנים. גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם וגברה מתי מלפני. הוא מבקש לרכוש אחוזת קבר. ויענו בני חת את אברהם למור לו, שמענו אדוני, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, במבחן קברנו קבור את מתיך, איש ממנו את קברו לא יחלה ממך מקבור מתיך. הם לא מוכנים לדבר שום מילה על אחוזה, הם מדברים רק על קבר בלי אחוזה, לא מעבר לזה מילה. ויקם אברהם וישתחו לארץ לפני חת. דבר ראשון, תודה רבה על זה שאתם מוכנים למכור לי קבר, לא אחוזה עדיין, אבל קבר. וידבר איתם למור, אם יש את נפשכם לקבור את מתי מלפני, שמעוני ופיגעו לי באפרון בית צוחר, ויתן לי את מערת המכפלה אשר לו אשר בקצה שדהו, בכסף מלא יתננה לי בתוככם לאחוזת קבר. הוא כביכול מתעלם ממה שהם רוצים למכור לו קבר, אומר אני לא מדבר על קבר, אני מדבר על אחוזת קבר, לא רוצה קבר, רוצה אחוזה. טוב, ואפרון יושב בתוך בני חת, ושוב פעם, לא אדוני שמעני, השדה נתתי לך, ואמרה אשר בו לך נתתיה, לעיני בני עמי נתתיה לך, קבור מתיך. שום דבר, אין אחוזה, הוא רק מוכן למכור לו קבר, אין אחוזות, מן דחרשמי אחוזה. אברהם מתחנן על אחוזה, ואלה מוכרים לו כל הזמן קברים. הוא אומר, אני לא רוצה קבר, אני רוצה אחוזה. יופי, וישתחו אברהם לפני המערה, שוב פעם משתווה, תודה רבה על הקבר, פיין, זה רגוד. וידבר אל אפרון באוזני המערה אמור, החתה לו שמעני, נתתי כסף דק חמל וקברה את מיתי שמה. ויען אפרון וכולי, ארץ 400 שקל וכולי וכולי, שוב פעם, ואת מתך קבור, הוא כל מה מדבר על קבר. אחרי שהוא גומר איתו את השיחה, ואברהם אבינו מוכר לו, נותן לו 400 שקל כסף, והיה כאן שדה אפרון אשר במכפלה אשר לפני ממרא והמרא אשר בו, למה? לאברהם למקנה לאבני חת לכל באי שערו, ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו אל מערת שדה המכפלה אשר על פני, אשר על פני, והיה כאן השדה והמרא אשר בו לאברהם לאחוזת קבר. בסוף הלך מה שאברהם רצה, שזה נמכר לו לאחוזת קבר. רבותיי, אם אתם רוצים לראות עוד מקום אחד, ניקח עוד מקום אחד, דבר מעניין, כי אם תספרו כאן בפרשה, אז תמצאו שיש רק 9 פעמים בני חת. ואנחנו צריכים שיהיה 10 פעמים בני חת. איפה יש עוד פעם אחת? עוד פעם אחת זה מופיע פרשת ויחי. פרשת ויחי שם מופיע פעם נוספת, ושם אומרת התורה, התורה מדברת על הבקשה של יעקב אבינו, ומבקש ממנו להביא אותו לקבורה בארץ ישראל. אומרת התורה, איפה זה הפסוק? מבקש יעקב אבינו, ויצב אותם למור. אני נאסף אל עמי, קברו אותי אל אבותי אל המערה אשר בשדה עפרון החיתי, במערה אשר בשדה המכפלה אשר הפני ממר וכנע, אשר קנה אברהם את השדה מאת עפרון החיתי לאחוזת קבר. שם קברו את אברהם ואת שרה אשתו, שם קברו את יצחק ורבקה, ושם קברתי את לאה, מקנה השדה והמערה אשר בו מאת בני חת. הנה כאן זה הפעם העשירית שמופיע. אומרת התורה בהמשך, ויעשו לו בניו כן כאשר ציוון, ויישאו אותו בניו ארץ הכנען, ויקברו אותו במערת שדה המכפלה, אשר קנה אברהם את השדה לאחוזת קבר מאת עפרון החיתי על פני ממרא. הנה התורה חוזרת ומקדישה, מדגישה את העניין הזה שהרכישה הייתה רכישה לאחוזת קבר, לא לקבר אלא לאחוזת קבר. והשאלה היא מה מונח, מה עשות פה, מה הוויכוח שישנו בין אברהם אבינו לבין בני חת לבין עפרון. כדי להסביר את הדברים אני רוצה קצת להיכנס לעומק הדברים. בפרשת שבוע שעבר קראנו בתורה על הכנסת האורחים של אברהם אבינו, הכנסת אורחים שאין לתאר ואין לשער את הכנסת האורחים של אברהם אבינו.
באמת דבר שהוא פלא מופלא, כל מי שקורא את הדברים האלה פשוט יוצא מדעתו, מרוחב ליבו של אברהם אבינו. באים שלושה ערבים, אני מדבר למאן דאמר שהוא לא ידע שמדברים במלאכים, כי אם מדבר במלאכים אז אתה בכלל לא מבין מה הוא נתן להם לאכול, מלאכים לא אוכלים בכלל. אז ניקח את זה שהם היו ערבים, נדמו לו כערבים, ובאים שלושה מלאכים, ואברהם אבינו שוחט שלושה פרים, לא פחות ולא יותר, כדי לתת לכל אחד מהם לשון בחרדל. מושגים שלא מעל מעדן, לשון בחרדל. לתת לשון בחרדל של פר, שאלתי איזה קצב אחד שיושב איתי בשיעור, הוא אמר של עגל זה בערך קילו וחצי, בערך, ושל פר זה יכול להגיע 3 קילו עד 4 קילו, תלוי מה הגודל של הפר בן פורת יוסף. אתם מסוגלים לחסל 4 קילו בשר מכה אחת? אני שואל אתכם, גם אנשים שהם מה שנקרא רעבים, אני לא חושב שאתה יכול לאכול, גם לא בתחון, לא נראה לי שאתה יכול לאכול 4 קילו בשר, למרות שזה בחרדל, נראה לי דווקא צריך להיות איזשהו תבשיל טוב אם הכינו אותו בחרדל, אבל 4 קילו בשר, פלא מופלא. רבותיי, אם היה חותך את הבשר, את הלשון הזה לשלושה חלקים, לא טוב, שלושה חלקים, כל אחד מקבל 1.4 קילו בשר, יחסית לא רק, 1.4 קילו בשר, תחשבו, אם אתם לא יודעים לשער, פחות או יותר זה תרנגולת. תרנגולת זה בערך 1.4 קילו. מי שיביא לך תרנגולת, דהיינו שני פולקס ושני שני שוקיים ושני זה ואת החזה של התרנגולת ביחד עם הרגליים, אם אתה אוהב את זה גם כן, הוא מציאת הדשמיה. יש לך שם 1.4 קילו. מי מסוגל לחסל 1.4 קילו בן פורת יוסף? מאוף אחד אתה מוסיף 7-8 שניצלים. נו, אתה יכול לאכול דו 8 שניצלים מכה אחת? איפה זה נכנס כל זה? על מה אתה מדבר איתי בכלל? אז אם יותנים 1.4 קילו, זה לא משפיק 1.4 קילו. צריך שיתנו לך לא פחות ולא יותר, לתת לכל אחד 4 קילו בשר. מה מונח כאן? לחתוך את זה 3 פרוסות, כל אחד 1.3 קילו בשר, לא טוב? לא, אברהם אבינו מושגים שלו. אני לא נכנס לשאלה, פר שוקל בערך 0.5 טונה, בערך 0.5 טונה שוקל פר. הוצאת לו 4 קילו, נשאר לו 496 קילו. מה אברהם אבינו עשה עם זה? מה הוא עשה עם זה? אין מקרר, אין מקפיא, אין איפה לשים את זה. בחוץ כחום היום, בחוץ חמצין, חתולה לא מסתובבת. מילא תגיד, יש אנשים, אז הוא מעביר את זה מ-UPS לכל המקומות האחרים. אבל כרגע אין שום דבר, יש הוציא חמה מן ארתיקה, בחוץ חמצין ברמות על. אומר לו אליעזר, אברהם, אין בחוץ אנשים, חבל עבודה, אתה שם פול גז בנוטרל, אין אנשים בכלל. הוא אומר, שום דבר, אין, אף אחד לא מסתובב. אברהם אבינו מושגים שלו, שלושה פרים, לשחוט אותם, זה הרי פלא מופלא, מה מונח כאן? טוב, מושגים של אברהם אבינו. כתוב בחז"ל שאחד הפרים ברח לו. תסתכלו פרק דרב לזר, אומר בעל הטורים, ולבקר רץ אברהם, אל תקריא אל הבקר, אלא לקבר. אברהם אבינו רץ, לאיפה? מערת המכפלה. רמותיי, שלישי למילה, אברהם ב-99 רץ אחרי פר. אני בטוח פה גם אנשים בני 25 ברח להם פר, הם ירוצו, יגידו מחו לך, מחו לך, מחו לך, ושילך לאיפה שהוא רוצה. אם הוא בורח, כנראה זה איזה נשמה שצריכה תיקון. וידוע לכולם, גדולי ישראל ברגע שראו שהיה להם איזה עסק עם חתולה או כלב או יונה נכנסה להם לחדר, אמרו להם מחו לך, מחו לך. הרבה פעמים אתה רואה חתולה בא לבית הכנסת, יושבת שם, עושה מיהו מיהו, ואומר, מה מחפשת פה? זה מתפלל שהיה מדבר הרבה בתפילה וחוזר בחזרה, עושה מיהו מיהו מיהו, כי נתקן את מה שפעם הוא דיבר בתפילה, עכשיו הוא חוזר בחזרה. בורח פר, ואברהם אבינו רץ אחריו, לא פחות ולא יותר, בגיל 100 כושר גופני כזה, אחרי שהקדוש ברוך הוא ביקר אותו בן פורת יוסף, אברהם קיבל הרבה כוחות, חוץ מזה שרפאל המלאך ביקר אותו, אבל הקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו. נו, ברוך השם החלים, ואברהם אבינו רץ. כתוב בחז"ל שבאמצע זה שהוא רץ, נפתחה לו התחבושת של ברית המילה, הוא הרי 3 ימים קודם נימול, היה לו תחבושת, זה נפתח והתחיל לו דם משוטט על הרגליים, כך כתוב, ואומר לך בדמי חיי, בדמי חיי, ואברהם אבינו נשכב ברצפה, והוא היה החירוק של עצמו, והלך וקשר בחזרה את התחבושת, ועדיין מתחיל לרוץ אחרי הפר, עדיין הפר שמה, והוא רץ רץ עד איפה הגיע? עד מערת המכפלה. נכנס למערת המכפלה, ומצא את מערת המכפלה, שוכבים על מיטותיהם את אדם וחווה, וריח של גן עדן שמה, בן פורת יוסף, מקום מיוחד, וראה אותם על מיטותיהם, ויש נר דולק, מיד היה מבסוט אברהם אבינו. ואחרי שאברהם אבינו היה כל כך מבסוט שהוא מצא את מערת המכפלה, בינתיים הפר ברח לחיים טובים ולשלום, אין פר, אין שום דבר, נגמר הסיפור. טוב, אברהם אבינו חוזר הביתה וצריך עכשיו פר, מאיפה יש לו פר עכשיו? אז כאן בא החסד לאברהם, הסבא של החידה,
ואומר חידוש עצום, כי ללכת לשחוט עכשיו ולהכשיר את הפר לוקח המון זמן, אז אברהם רצה לעשות משהו מהיר שלא צריך הכשרה, כי אברהם קיים את כל התורה כולה. אז אברהם אבינו עשה דבר ייחודי, כתוב בחז"ל שיש אפשרות לייצר בני אדם ולייצר בהמות על ידי שמות. יש דבר כזה, שמות שעושים אותם מייצרים בהמות. זה לא, יש בהמות שמייצרים אותם גם בלי שמות, נולדים בהמות. אני מדבר, יש כאלה שאפשר לייצר אותם באמצעות שמות, ולכן הלך, כך כותב החסד אברהם, ובן הבקר אשר עשה, כותב החסד אברהם, הסרט הסבא של החידה, אברהם אבינו אמר שם, וייצר פר. נו, הפר הזה זה נקרא, זה היה מפעל טבעול הראשון בבריאה, כי זה פר סינתטי, זה לא פר אמיתי, אין לפר הזה דינים של המלאכה, אין לו דינים של שחיטה, ולכן אין שום בעיה לקחת אותו ולאכול אותו כמו שהוא, אין לו דין שחיטה, רק משום הריסיים, היות ושלא הראו אותך, שחיטה צריך לעשות, אבל הדם שלו לא דם והבשר שלו לא בשר, אפשר לאכול את זה בשר בחלב, ולכן יש האלה ששואלים, איך אברהם אבינו עשה בוסר בחולו, ויקח חמאה וחלב ובן הבקר אשר עשה, אומר הסבא של החידה, פשוט מאוד, ויקח חמאה וחלב ובן הבקר אשר עשה, היות הוא עשה אותו על ידי שם, אז אם הוא עשה אותו על ידי שם, אז אין לו דין של בשר. השניצל טיבול אתה ודאי יכול לאכול עם גבינה צהובה מלמעלה, שניצל רגיל אתה יכול רק להסתכל, כאן אתה יכול לעשות את זה, אז אומר, בן הבקר אשר עשה, הוא ייצר אותו. נו, אלה הדברים שכותב הסבא של החידה בספרו חסד לאברהם. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לאברהם אבינו את מערת המכפלה, הוא צריך להראות לו את זה מתי שאברהם אבינו רץ אחרי פר? הוא לא יכול להראות לו את זה בלי זה? מה מונח כאן? הרי הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים בכדי, לכל דבר צריכה להיות סיבה. הקדוש ברוך הוא לוקח את אברהם אבינו לרוץ אחרי פר, ואז הוא מראה לו את מערת המכפלה. הוא לא יכול להראות את זה בעוד 3 חודשים כשאברהם אבינו מחלים וילך לראות את מערת המכפלה. שאלה נוספת שאני רוצה לשאול, אברהם אבינו ראה את מערת המכפלה, וכתוב בחז"ל שאברהם אבינו הלך וסיפר לשרה אמנו שהוא ראה את מערת המכפלה, מצא את מערת המכפלה. נו, סיפר את זה לשרה אמנו, ואנחנו בעזרת השם כל ליל שבת שרים את הפיוט אשת חיל מי ימצא. הפיוט הזה יש מחלוקת מי אמר אותו, זאת אומרת אין מחלוקת, וזה מופיע במשלי, אמר אותו שלמה המלך לאמא שלו, אבל בתנחום בפרשת השבוע כתוב, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, מה הספד שהוא אמר? אשת חיל מי ימצא, זה מה שהוא אמר. אברהם אבינו אמר כל קטע ושם, וכל קטע זה חלק על ההספד. אתם רוצים סיפור יפה על העניין? אספר לכם סיפור. לפני כמה שנים זה היה, לא יכול אפילו להגיד לכם כמה שנים זה היה, אולי 20 שנה אחורנית, אולי 20 שנה, קצת פחות מ-20. אז התחלתי את דרכי בעולם ההרצאות, אז הייתי הולך מקום למקום, בן פורת יוסף, לכל מקום הייתי הולך, איפה שמזמינים אותי, בן פורת יוסף, זה, שמחתי, תמיד אני הולך איפה שמזמינים, אבל אז הייתי מה שנקרא רץ. בקיצור, הייתי נוסע לשבתות עם אשתי שתהיה בריאה עם הילדים, היינו נוסעים שבתות מטעם ארגון ערכים והידברות, והיה ארגון שנקרא יחד, והיינו נוסעים בשבתות להיות איתם. שבת אחת, שבת אחרי צהריים, אני לא זוכר אם זה היה פרשת בולוק או פרשת פינחוס בקיץ, שבת נכנסת כזה ב7, משהו כזה, אני יושב בבית שארבע אחרי צהריים, 4:20, אני מכין שיעור פרקי אבות, יש לי שבת שיעור פרקי אבות, יושב מכין שיעור, הטלפון צלצל בבית, מדבר איתי אחד מראשי הארגונים, אומר איפה אתה? אמרתי לו אני בבית, למה? מה החקירות האלה? אז הוא אומר, שמע, קרה לנו איזה טרגדיה, אנחנו צריכים אותך דחוף. מה קרה? אני אומר לו, יש לנו השבת, שבת ב... יש שם במושב הזה, נו ליד חפץ חיים, לא זוכר קוראים לזה, לא בתחילקי המנה, לא בני ראם, יש שם, נכנסו שם עכשיו מגורשי יד בנימין, יד בנימין, אז זהו, יש להם שבת ביד בנימין, וזה אחד המרצים, המרצה שהיה אמור להיות שם, אבא שלו נפטר עכשיו, ב5:30-6 הלוויה, והוא לא יכול לבוא, הוא המרצה המרכזי, הדרשה המרכזית היא שלו, זה שלו. הוא אומר, היינו מניידים מרצים מקום למקום, אבל השבת יש לנו 3 הרצאות, יש לנו בבית חלקיה, יש לנו בנתניה ויש לנו במלון בלי, בנהריה. בקיצור, אין, כל המרצים תפוסים, זהו, אין אחד פנוי. אז שמע, אולי אתה מוכן לבוא ל... אז שמע, אני אראה דבר ראשון אם אשתי מוכנה, אם אשתי מוכנה, בשמחה, אבל אני לא יודע, בוא נחכה ונראה. טוב, אשתי ישנה, אני מעיר אותה, אבל תשמעי, רוצים שאני אבוא לדרשה, מה? אומר, צריכים לבוא קדימה, מה עושים עם הילדים? צריכים לראות מה עושים עם הילדים. אנחנו פיזרנו אותה, לפני שאני יוצא לדרך, היות והייתי מרצה חדש, לא... אני שואל את האחראי, אמר לו, מה הנושא?
הוא אומר, מה אכפת לך מה הנושא? מה שאתה רוצה. מה זה מה שאתה רוצה? כתבת, בדרך כלל, כל שבת כזאת יש לה כותרת. חינוך ילדים, שלום בית, איפה מה שאנשים אין להם בעיות בדרך כלל. הם באים לשמוע צרות של אחרים, למשל, שלום בית וכל מיני צרות של אחרים. טוב, אצל כל כדבת כזאת יש כותרת. אתה מחפש את הכותרת, ידעת מה הנושא, על מה אני הולך לדבר. אומר, לא, לא משנה, מה שאתה רוצה לדבר. מה זה מה שאתה רוצה, מה הכותרת של השבת? הוא אומר, אין כותרת, זה שבת, כל אחד מדבר מה בא לו. זה נשמע לי מוזר, אנשים לא באים לשמוע מה בא להם. אנשים באים לשמוע נושא, בדרך כלל חלומות, פנטזיות, שמות, עולם הנשמות, עולם הגלגולים, כל מיני דברים כאלה שאנשים אוהבים ככה בשבת לישון על זה. קיצור, אני בא לשם, הרסתי את הדברים, לקחתי רכב, הזרתי את הילדים אצל חמי וחמותי עליהם השלום, תל אביב. בקיצור, יצאתי מתל אביב, הגעתי 6:30, לקחתי איתי מחברת של דרשות, של כל מיני נושאים, אמרתי, טוב, עד שיגיע לדרשה, אני אדע מה לדבר. יוציא כבר משהו, חסד, רחמים, אני יוציא משהו, נתפוס משהו, נדבר. קיצור, אני מגיע, אה? לפי האווירה במקום, לפי המבייש והמתבייש, מה שנקרא. בקיצור, אני מגיע לשם, נכנס לחדר, יש שם כזה מין תוכניה, יופי, מסתכל בתוכניה, אני רואה מה הוא אמור לדבר, אני אמור להחליף אותו, בן פורת יוסף. נושא השבת, לא פחות ולא יותר, מעמד האישה בציבור החרדי. מה שאתה רוצה. אתם יודעים מה זה מעמד האישה בציבור החרדי? אתם יודעים מה זה? מה שאתה רוצה. זה מה שאתה רוצה, כמו שאתה אומר. זה להיכנס לתוך לא הארי, ליפול לתוך לא הארי, זה יכול לדבר הרב פנגר, זה יכול לדבר הרב נויגרשל, אלה מה שנקרא קרישים, אלה יכולים להיכנס לתוך זה, לשחות בלי בעיות. אתה לוקח בחור צעיר כולו בן 30, רק עכשיו למד להגיד אבא אמא, לשים אותו שם מול כאלה שיש להם 12 עגילים כנגד 12 שבטים, אחד שיש לו נזם על האף כמו ששמו לרבקה בן פורת יוסף, אחד יש לו על העין שאפילו רבקה לא קיבלה, כל אחד הגיע שם בצורה אחרת, לך תדבר שם עם נשים כאלה, לדבר איתם על מעמד האישה, השם ירחם. בקיצור, זו הדרשה שאני אמור למסור בשעה 22:30 בלילה לנשים שמשתתפות שם, על הגברים היה משהו אחר. בקיצור, אני רוצה להגיד לכם שבאותו רגע, אלמלא שיש כבר לא הייתי מספיק להגיע לשום מקום עד שבת, הייתי מדליק את הרכב ובורח. אבל היה לו מזל שהגעתי רק ב-6:50, ב-7:15 שבת, אמרתי, גם אם אני שם, גם אם אני מוציא כנף, אני לא מגיע לבני ברק, אין לי לאיפה לברוח. אז זהו, אמרתי, זהו, כאשר עבדתי, הלכתי מגילת אסתר וזהו, נכנסתי לתיקייה. בקיצור, אין מה לעשות. נשארתי שם, אני בא אחרי זה לבית הכנסת, המרצה האחראי רואה שאני כולי ככה חיוור וזה, אומר לי, מה קרה, אתה לא מרגיש טוב? אמרתי, אני מרגיש טוב, אבל אתה, איך אומרים, הכנסת אותי לשלולית עם הראש למטה. מה הבאת אותי פה? אמרתי, מה, השתגעת? אתה דרשה? אני לא מכיר את הנושא הזה בכלל, מעמד האישה בציבור החרדי, מאיפה הבאת לי את זה? מה, אני עכשיו אדבר איתם על חסד? מה, הם שאלו אותי, הלו, הנושא שלו הזה, מה אתה מביא אותי לפה בכלל? אומר, עזוב, עזוב. אל תדאג, אתה תעמוד, הקדוש ברוך הוא יעזור לך לשחות, הכל בסדר גמור. קיצור, לא היה לי תיאבון ברוך השם כל השבת הזאת. הגיעה הסעודה, דבר ראשון היה דרשה אחת בין קבלת שבת לערבית, הפרשת שבוע, ברוך השם עבר בשלום. אחרי זה סעודת שבת ושרים והכל רוקדים והכל בסדר. 22:30, דרשה על מעמד האישה. אין ילדים, רק נשים. בן פורת יוסף 80 זוגות של גברים ונשים. יש גברים לבד, יש לי 80 נשים ואני על בימה, עומד על סטנד, למעלה לדבר על מעמד האישה. לפני שנכנסתי בן פורת יוסף, אמרתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לאדם מערכי לב ומהשם מענה לשון, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ריבונו של עולם, אני לא יודע מה זה מעמד האישה בציבור החרדי, אני רק יודע שמעמד הר סיני כתוב קודם כל אישה ואחרי זה גבר. כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל, זה הקטע היחיד שאני יודע בנושא. אז אני פותח את הפה, עושה, אתה מדבר. ככה אמרתי לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע מה להגיד. אני עושה, כמו שכתוב אצל משה רבנו, שכינה מדברת מתור גרונו, אני עושה, ואתה מתחיל. זהו. זה מה שאמרתי לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע מה לומר. יפו פדיחה, 80 מי שולחים הביתה, יצקו, גנבו להם הכסף. אז בבקשה, ריבונו של עולם, דבר.
נעמדתי על הסטנדר, אמרתי ערב טוב לכם, נשים יקרות, שבת שלום, אני מקווה שנהניתם עד עכשיו, כזה פתיח למשוך את הזמן איזה 3 דקות על האווירה החיובית שיש בסביבה והכל בסדר גמור, בסייעתא דשמיא. נתתי עם אווירה טובה. בקיצור, אמרתי להם, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל אני רוצה לשאול שאלה את הנשים היקרות שיושבות כאן. מי זוכרת מתי הבעל בפעם האחרונה שר לו שיר? כך שאלתי אותם. יושבות פה 80 נשים, אתם נשואות ברוך השם, כולם באו עם בעלים. מי מכן זוכרת את בעלה שר לשיר בפעם האחרונה? מתי זה קרה? יש לכם מידע מתי זה קרה? 80 נשים, אף אחת לא פותחת את הפה, אף אחד לא אומר כלום. פתאום אחת נזכרת ואומרת, כן, היא זוכרת. מה? בעלה שר לעוף גוזל. אני אפילו לא ידעתי מה זה. רק אחרי זה שאלתי מישהו, מה, יש כזה שיר, עוף גוזל, יש כזה שיר כזה, וזה מה שהיא זוכרת. נו, כולם צחקו, היה אווירה טובה. והיות והיה אווירה טובה, אז אמרתי להם, אתם רוצים לשמוע שיר? כל יהודי שומר תורה ומצוות שר לרעייתו בליל שבת שיר. כל שבת, לא עוף גוזל, אני אגיד לכם את השיר. את השיר הזה, מילים, מילים ולחן, שלמה המלך, משלי פרק למד א', ואם אתם רוצים זה כבר מופיע קודם בפרשת חיי שרה במדרש, אבל בכתובים, בנביאים, זה מופיע במשלי פרק למד א'. רוצות לשמוע את השיר? זה אשת חיל מי ימצא, וזה הפיוט הזה שר שלמה המלך, המקור שלו כבר אברהם אבינו, אברהם אבינו שר את זה לשרה אמנו. שרה שר לה את זה אחרי הפטירה שלה, אבל זה שיר שהוא חיבר, זה המילים שלו, ואחרי זה גם שלמה המלך עשה לזה העתק הדבק והעביר את זה לאמא שלו. זה השיר. הדבר הראשון, אני רוצה להשמיע לכם מהו מעמד האישה בציבור החרדי. אצלנו בשבת, דבר ראשון, נגמר השבוע, ברוך השם הבעל חוזר סחוט הביתה, אין לו שום דבר לדבר, רק אל אשתו. אשת חיל מי ימצא, וזה הפיוט ששר הבעל האישה, ואני רוצה לפרש לכם את הפיוט הזה. והלכתי כל בית, החל מאשת חיל מי ימצא, עד הסוף יעלו בשערים מעשיה, ברוך השם, מ-10:30 עד 12:10, הסברתי את הפיוט הזה אחד אחרי השני, ואמרתי להם, עכשיו את מבינות, אתם מבינות מה זה מעמד האישה? ברוך השם עבר בשלום, שקט ברוך השם, אף אחד לא שאל אותי על מעמד האישה וזהו. דחפתי להם את אשת חיל, ומאז אני שר את זה בדביקות, אני חייב הכרה טובה לשיר הזה, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, הוא הציל אותי מחרפת בושה שאין כדוגמתה. טוב, ברוך השם, כל הלילה התהפכתי במיטה מהתרגשות שעברתי את לא ארי בשלום. ב-6 בבוקר יצאתי קצת, מה שנקרא, לשרוף אוויר, יש שם צמחים ויש שם זה נחמד מאוד, הלכתי קצת להסתובב בין העצים, בבני ברק אין לנו כאלה שטחים פתוחים, ולכן אף פעם לא נפל אצלנו טילים, כי הם נופלים רק בשטחים פתוחים והכל בבני ברק בנוי, אז מילא אף פעם לא יכול ליפול בבני ברק טיל, כי הכל שם שטחים בנויים. אז ברוך השם, היה קצת שטחים פתוחים, אז הלכתי קצת להסתובב שם במפורט יוסף בין העצים, הוצאתי איתי חומש עם רמב"ן, 6 בבוקר, ואני מתיישב ככה ללמוד רמב"ן. פתאום אני שומע מאחור רק זה, אחד כזה, הייתי בטוח, הגיע איזה רוטוויילר, משהו כזה, ש... פתאום אני רואה אחד רץ עם מכנסיים קצרות, רץ ככה במלוא ההורכה, קיצור, ועושה מסביבי רונדלות, כאילו הייתי חוני המעגל, רץ ככה. מסביבי אומר, אתה הרב מאתמול בערב? אומר לו, כן, איזה רב של מה? אני גם מהיום בבוקר אני רב, של מה אתה? לא, של אתמול בערב, אתה אמרת שצריכים לשיר לאישה שירים, זה אתה אחראי על העניין הזה. בקיצור, הבנתי כבר שהעניין ברוך השם נקלט, מעמד האישה נקלט טוב, הוא כבר נכנס למצוקה, הוא כבר רצה לדעת מתי אישה הולכת לשיר, לא שיר. עד עכשיו הוא שמע, אמרה לו אשתו, שמעת? אצל הדתיים שרים לאישה, מתי שרת לי שיר? זה 2 בלילה בטח התפתח דו-קרב חזיתי בין הצדדים. ולכן למחרת היה להם לגברים שיעור בענייני שלום בית, כנראה על הרקע הזה כבר, זה כבר נכנס לנושא הזה. בקיצור, למה אני מביא לכם את כל הסיפור הזה? כי שם בפיוט הזה, באות זין, מופיע דבר מאוד יפה, זממה שדה ותיק אחר. מה זה זממה שדה? על מה אתה מדבר איתי? אומר המדרש, אמר אברהם אבינו, מה רבנו? שם עין, חלקה טובה עם גידול 12. אז שם העין על זה, וזה מה, וקנתה אותו. אז אתה אומר סתם, הכוונה לשדה, אתה חקלאי פה באזור? במדרש כתוב, אמר אברהם אבינו, זממה שדה, ברגע שנודע לה על מערת המכפלה, היא רצתה את השדה הזה. רצתה את השדה, כך אומר אברהם אבינו. אמרתי לה לפני 38 שנים, שאני רוצה, ראיתי את אברהם וחווה קבורים שם, היא אמרה לי, שרה, אברהם, אני רוצה שמה. אני רוצה שמה. זממה שדה ותיקחהו, זה מה שהיא רצתה, פירוש דבר, היא רצתה להיקבר שם במקום הזה. נו, רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד יפה. אם אשתי רוצה משהו,
אני מחכה 38 שנים עד שאני נותן לה את זה? 38 שנים, היה אחד, קנה, אשתו ביקשה ממנו מתנה ליום הולדת, היה להם 25 שנות נישואים, אז הוא קנה למתנה, קנה לקבר. הוא בא הביתה, אומר, קניתי לה חלקת קבר. נו, חולפת 5 שנים, מגיע 30 שנות נישואים, אומרת, נו, מה קנית לי עכשיו? תשמעי, עד שאת לא משתמשת במתנה הקודמת, את לא מקבלת מתנה חדשה. אברהם אבינו מחכה 38 שנים עד שהוא בא לאפרון לקנות את המתנה. לא מבין, מה אתה מחכה כל כך הרבה? ראית את זה? זממה שדה ותיקה רוצה את זה? תקנה, מה הסיפור שלך? כנס למסע ומתן. למה אני מכוון כנס למסע ומתן? כיוון שהסיפור הוא הרבה יותר קשה. למה יותר קשה? כי כשאתה מגיע, כשאתה נמצא בלחץ ויש לך מת, אז סוחטים אותך עד השרבול. אתה לא רוצה, תשים אותה אצלך במקרר. אתה מוכן לשלם הכל, אין לך ברירה. אם אתה נכנס בזמן רגיל, אתה ואשתך הולכים, אתה בא לאפרון ומשמע, התחלנו לגדל חסה, אתה מוכן למכור לנו מצב מנותק, אתה מוכן למכור לנו שדה והמערה, אתה יודע מה, קנית את השדה, את המערה אתה קונה דרך אגב, הוא אומר, מה אתה עושה שם עם המערה? על הדרך, מה, בלי כסף בכלל. תקנה את השדה, שלח לנו שם איש נדלן, תעשה חפירות, תעשה משהו. למה אתה צריך לחכות 38 שנים אז אתה רוכל? אם זה ממה שדה ותיקחה, הוא רצתה להיקבר שם, אז למה הוא לא קנה את זה מיד? מה אתה מחכה כל כך הרבה זמן? מוכרח להיות שיש כאן איזה סיפור מאחורה. והשאלה, מה הסיפור שיש מאחורה? מה מונח בכל העניין הזה של רכישת מערת המכפלה? כדי להבין את השודם של דברים, אנחנו צריכים לחזור אחורנית, ונחזור אחורנית, אחרי זה נתקדם בחזרה. בפרשת שבוע שעבר, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, שילך ויעשה עקדת יצחק. קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, ועלהו לעולה. לכאורה, חז"ל אומרים לנו שזה היה הניסיון הכי קשה של אברהם אבינו, למרות שאם תפתחו רבנו יונה בפרקי אבות, הוא אומר שניסיון של מערת המכפלה הוא הניסיון העשירי. כי הניסיון הזה שאברהם אבינו התקשה כאן ללכת לרכוש את מערת המכפלה והוא לא בא וטענה לקדוש ברוך הוא למה בגלל העקדה נפטרה אשתו ועכשיו הוא צריך לרכוש את מערת המכפלה, אומר רבנו יונה, זה הניסיון הכי קשה. אבל אם תפתחו את מדרשי חז"ל מופיע משהו אחר, ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך. ניסיון ראשון בלך לך מארצך וניסיון אחרון בלך לך אל ארץ המוריה. משמע שזה הניסיון הכי קשה, הניסיון הכי קשה הוא לך לך אל ארץ המוריה. באים מפרשים ושואלים שאלה עצומה, מה הניסיון? מה הניסיון? מה אני שואל, מה הניסיון? בני עדות המזרח מכירים את זה בעל פה, נכון? יש להם פיוט שאומרים אותו 40 ימים, שמאחל מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים. אם אפס רובע כן, אוהל שיקן אם רקן, יש לנו אב זקן. הפיוט הזה מוכר, נכון? תגידו את זה לאשכנזים, הם לא יודעים על מה אתה מדבר איתם. הם אומרים את זה פעם אחת ביום רביעי של עשרת ימי תשובה, אתה אומר להם, איפה כתוב, בוא אל הקן עם שיקן? הוא לא יודע, הוא אומר, בטח, תיקון קראת. הוא אפילו לא יודע איפה זה נמצא, איפה זה ממוקם. הספרדים אומרים את זה 40 יום, אז מכירים את החומר הזה טוב. מה אומר שם הפייטן? אמר לו, יצחק אבינו לאבא שלי, אבא שלו, לאברהם אבינו. כתוב בחז"ל שאברהם אבינו בכה, בשעה שהלך לעקידה. לא שהוא בכה כי הוא לא רצה לעשות את זה. התמלאו רחמיו, הרי הקדוש ברוך הוא אמר לו, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו לקחת את יצחק אבינו שאתה לא אוהב אותו ולשחוט אותו, לא, קח את בנך יחידך אשר אהבת, תעשה את זה מתוך אהבה, כך אומר לו הקדוש ברוך הוא. נו, אז הוא צריך לאהוב אותו. איך אתה אוהב מישהו? אתה הולך לשחוט אותו, אתה אוהב אותו? אז אברהם אבינו בכה, אמר לו יצחק, אבא, עליי אל תחמול ואל תחסה, אל תחסה אותי ככבש תעשה. הוא אומר, אל תרחם עליי, כמו כבש תעשה אותי. למה? אומר לי, אם אתה לא תיתן את הנשמה לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? רוחי ונשמתי אליו יהיה סוף. ככה אומר לו אבא יצחק אבינו, אבא, אני לא מבין, אתה תעשה למנוע מהעקדה? אז לא תשחט אותי, מחר בבוקר אני מת על המיטה, זה יותר טוב לך? אם הקדוש ברוך הוא החליט לקחת אותי, אז זה לא משנה אם אתה תעשה את זה, או שיעשה את זה מד"א, או שיעשה את זה קופת חולים, מישהו חייב לעשות את זה, נכון? תלוי באיזה קופה, יש קופה ששולחים יותר מהר למעלה, תלוי, יש הסדרים. בכל אופן, מאוחדת שולח יותר מהר, אתה אומר, טוב? בקיצור, כל אחד והמידות שלו, ולכן מה? אומר לו יצחק אבינו, אבא, בכל מצב אני הולך למעלה, אז מה אתה מרחם עליי? אומר אבא, אותי ככבש תעשה, אל תחמול ואל תחסה. נו, אז מה הניסיון? אז מה הניסיון בכלל? טוב, יש איזה 30 הסברים, אבל לא הולך עכשיו להביא את ההסברים. אני רוצה לקחת רק נקודה אחת שכותב הזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא רצה להביא את אברהם אבינו לשלמות, להיות אדם שלם. להיות אדם שלם, אומר הזוהר הקדוש, זה אדם שיש בו גם מידת חסד וגם מידת הגבורה. לכן יעקב אבינו נקרא יעקב שלמה, המידה שלו היא שלמות. למה הוא נקרא שלם? כי יעקב אבינו מידתו
תפארת, ותפארת זה גם חסד וגם גבורה, זה תערובת של שניהם ביחד, ולכן יעקב השלם נמצא איפה? נמצא בכיסא הכבוד, בכיסא הכבוד שם זה השלמות של הכל ביחד, ולכן יש שם המידה של אריה, אריה זה גבורה, ויש לך את המידה של שור זה דינים, ויש לך גם את המידה של של יעקב אבינו שהוא המידה שלו מידה של שלמות, זה כיסא הכבוד וזה נקרא כיסא דין, שהקדוש ברוך הוא יושב שם, עובר מכיסא דין לכיסא רחמים, אז זה התשלובת שיש לך בין דין לרחמים. אם ככה אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, זה שאתה כולך חסד, אתה כולך חסד, זה לא שלמות, אתה שלם במידת החסד, אבל אתה לא יכול להיות שלם, וכתוב יתהלך לפניי והיה תמים, אומר התרגום מה זה תמים? שלם, זה מה שאתה צריך להיות שלם. אומר לקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להיות שלם. למה אתה לא יכול להיות שלם? כי המידה שלך היא חסד. אם המידה שלך היא חסד, אז אתה לא יכול לעשות את העבודות שלך במלואם. כי אדם שיהיה לו שילוב גם של חסד וגם של גבורה. ולכן יעקב אבינו מיתתו שלמה, למה הוא היה שלם? תערובת של דין ביחד עם רחמים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת ועלהו לעולה. אם תיקח אותו ותקריב אותו לקורבן, באותו רגע שתקריב אותו לקורבן, אז אתה תתגבר על מידת החסד ותעשה את המידה הזאת, תהפוך אותה למידה של דין, ואז יהיה בך תערובת של דין ורחמים. הזוהר הקדוש קורא לזה בלשון שלו, תערובת של מאיה באשה ואשה במאיה. מים זה חסד, אש זה דינים, והקדוש ברוך הוא רצה שאברהם אבינו יתערב מאיה באשה, שיהיה לו מידה של רחמים ויתערב בדין, זה מה שהוא רצה. אומר הארי הקדוש, עכשיו תבין טוב מאוד, אחרי שהשטן בא ליעקב, ליצחק אבינו ואומר לו אתה הקורבן, אתה הולך להיות הקורבן, אז מה עשה? הוא בא לאבא שלו ואומר, אבי, אתה הולך לשחוט אותי? איך יכול להיות שאתה שוחט אותי? הרי אתה כולך חסד. אז מה אמר לו? הנה לבני, עכשיו המידה שלי המידה שלך. מה המידה שלך? גבורה. אומר הארי הקדוש, וילכו שניהם יחדיו. עכשיו הלכו ביחד מי? החסד והדין הלכו ביחד, המאיה באש הולכים ביחד והלכו שניהם יחדיו. אומר הספר אורי ואישי, שניהם יחדיו זה ראשי תיבות שין יוד, שי עולמות. שי עולמות זה שי, שין זה שמאל ויוד זה ימין, והלכו שניהם יחדיו, כאשר יש לך גם דין וגם רחמים, אז הם הולכים שניהם ביחד. יוצא שאברהם אבינו, מה הייתה המידה שלו עכשיו? עכשיו אברהם אבינו קיבל גם את מידת הגבורה. עכשיו אברהם אבינו שלם, וזו המידה שלו. אם ככה רבותיי, נמצאנו למדים שבפרשת העקידה קיבל אברהם אבינו את מידת הדין, אז הוא התכנס ביחד במידת הדין ביחד עם הרחמים. אם ככה אומרים המפרשים, עכשיו תבין טוב מאוד, ויקרא אליו מלאך אלוקים מן השמיים ויאמר אליו, מה אומר לו? אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לאומומה. מה חשבת? מאיפה יקרא לו מלאך? מהעצים? בטח מהשמיים. מה זה מהשמיים? מהשמיים הוא קרא לו, כי עד עכשיו אברהם אבינו היה רק מים. עכשיו בשמיים אין רק מים. אומרת התורה, ויקרא אלוקים לרקיע שמיים. מה אומר, אומרים חז"ל? שמיים, תערובת של אש ומים. מי המלאך שקרא לו? אומר בעל הטורים, זה היה מיכאל המלאך. מיכאל המלאך כתוב בחז"ל שהוא עשוי ממים. אבל בעקידה גם מיכאל המלאך קיבל תערובת של אש. למה? אומר הקדוש, אומר המלאך, אתה ידעתי כי יראה אלוקים אתה, מאיפה אני יודע שאתה יראה אלוקים? ולא חסכת את בנך יחידך ממני, אומר הגאון מווילנה, ממני, מזה שאני קיבלתי יראה, מזה שאני קיבלתי יראה, עכשיו אני מבין שמה? שאתה קיבלת ליראת שמיים. אז מיכאל הפך להיות מה? שר הבלול מאש וממים. אמרים איזה אשכנזים בפיוט על בקשת הגשם, בעבורו אל תמנע מים, במלאך הבלול מישהו ממים, זה מיכאל המלאך. יוצא שכמו שאברהם הפך להיות, עשה הבלול מישהו ממים, גם מיכאל הפך להיות. את פירוש הדבר, שעכשיו המידה שלו זה מידה של דין בתערובת של רחמים. רבותיי, עם אלה הדברים הגענו לפרשת השבוע שלנו. אני אומר דברים שאני לא כל כך מבין אותם, אבל זה דברים שכתובים בקבלה. פר זה דינים. פר זה דינים. מאיפה אני יודע שפר זה דינים? זה כתוב בארי הקדוש, שתקיעת שופר הופכת את פר דינים לשו. לכן קוראים לזה שופר. למה זה נקרא שופר? כי הדינים הם פר, ישנם 280 דינים. להפוך את זה לרחמים, אתה אחרי שאתה תוקע בשופר, הקדוש ברוך עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. ואז אומר הארי הקדוש, הופך הדינים להיות שו. שו זה גימטריה דבש. ודבש זה מידתו רחמים. אז פירוש הדבר, למרות שכף החיים כותב לא ככה, לכן הוא כותב שלא ידבילו את התפוח בדבש, רק
בסוכר, כך הוא כותב, אבל הרי הקדוש כותב שזה רחמים, דבש בגימטריה 306 וגם שו בגימטריה 306. אחרי שתוקעים בשופר משתלקים ה-208 דינים והקדוש ברוך הוא עובר 280 דינים והקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. פירוש הדבר שעכשיו קרא לו מלאך מן השמיים, והמלאך מן השמיים היה מתערובת של אש ומים. אברהם אבינו עכשיו התקלל בו מידת הדין ומידת הרחמים. כותב הספר פרי קדיק, פרי צדיק לרבי צדוק הכהן מלובלין, מקור הדברים זה עוד קודם לכן. צריך לדעת ששבעת העממים שהיו בארץ ישראל וחרות עמו הברית לתת את ארץ הכנעני, החיתי, האמורי, הפריזי והיבוסי והרגשי לתת לזרעו, האומה שנקראת חטא החיתי זה האומה ששלטה על מידת הגבורה בתומעה. כמו שיש מידת הגבורה בקדושה, ככה יש מידת גבורה בתומעה. כמו שיש חסד בקדושה, יש חסד בתומעה. מי זה החסד בתומעה? כתוב בחז"ל, ישמעאל הוא חסד בתומעה. למה? 10 קבים של זנות ירדו לעולם, 9 מהם נטלו ערבים, כך כתוב. הערבים נטלו את זה. מאיפה יצאו הערבים? יצאו מי? ישמעאל. העריות נקראות בשם חסד, כך אומרת התורה, כי חסד הוא. הערבים לקחו את זה, למה? אומר הזוהר הקדוש, היות ואברהם אבינו ירד את ישמעאל, ילד את ישמעאל עוד לפני שהוא נימול, אז כל החסד לתומה לקח ישמעאל, אז הוא נקרא מידת החסד. אז ישמעאלים שייך למידת החסד. מידת הגבורה לקחו החיתים. אומר הארי הקדוש, מביא את זה רבי צדוק מלובלין, חיתים זה מלשון חיתת, ותהי חיתת אלוקים במקום הזה. זה המידה שנקראת חטא, זה המידה של פחד. בני חטא זה הפשט הוא בנים של מידת החטא, בנים של מידת הפחד, מידת העירה. אומר רבי צדוק מלובלין, אברהם אבינו עם כל הרצון שלו לקנות את מערת המכפלה, כל זמן שהוא חסד, הוא לא יכול לקנות את מערת המכפלה. למה הוא לא יכול לקנות? כי הנמצאת המערה נמצאת בשליטה של מי? בשליטה של בני חטא, שהמידה שלהם היא גבורה. אם היא מידה של גבורה, הוא לא יכול לגבור עליהם. למה? כי המידה שלו חסד. מי יכול לגבור עליהם? יכול לגבור עליהם רק מישהו שמידת גבורה. גבורה יכול להתגבר על גבורה. חסד לא יכול לנצח את הגבורה. אז מה צריך לעשות? אומר רבי צדוק מלובלין, אתה יודע מי גבר עליה? שרה אמנו הייתה ממידת הדין. למה? אומר המלאך לאברהם אבינו, שוב תשוב אליך כי את חיה, והנה בן לשרה אשתך. אומר רבי צדוק מלובלין, בן לשרה אשתך, שרה אמנו הייתה למידת העירה, ולכן כל מה שיצא מאברהם אבינו, יצא ממנו בן שנקרא יצחק אבינו. מאיפה זה נוסד? משרה אמנו שהייתה מידת העירה. מאיפה אנחנו יודעים שהייתה מידת העירה? כי כתוב ששרה אמנו אמרה שהיא לא צחקה. למה? כי יראה. מה זה כי יראה? או מידה שלה. מה המידה שלה? עירה. אומר רבי צדוק קוראים לה, זה המידה שלה. אם זה המידה שלה, אומר לנו המלאך, אומר לו, הוא לשרה בן, הוא לא אמר לאברהם בן, אלא לשרה, כי המידה של שרה מה היא? דין, זה מידה של גבורה. אז לבן שיוולד לך זה לא יהיה חסד. חסד כבר יצא לך בישמעאל, עכשיו מה יצא לך? ולשרה בן יצא לך גבורה. אם כך הוא אומר, השרה אמנו היא הייתה מידת הגבורה. אומר רבי צדוק, עכשיו תבין טוב מאוד. לכן כתוב בפסוק, זממה שדה ותיקחהו. מה זה זממה שדה ותיקחהו? אם כל הזמן רצתה לקחת את השדה הזה, למה היא רצתה לקחת את השדה? אברהם לא רצה. אברהם רצה אבל לא יכול. למה אברהם לא יכול? כי המידה שלו היא חסד, הוא לא יכול לקחת את זה מבני חטא. מי היחידי שיכול לקחת את זה מבני חטא? מי? שרה אמנו. אז זממה שדה ותיקחהו, היא יכולה לקנות. השרה לא יכולה אבל לקנות, כי אישה היא לא יכולה לקבל נחלה בארץ ישראל. מי מקבל את הנחלה בארץ ישראל? זה הולך לפי הגברים, טוב? אז יש אמנם, תסתכלו בחידו, אומר שהיא כן קנתה, היא קנתה את השדה ולא את המערה, יש על זה חידו, לא זה הזמן להיכנס לזה. אומר אם ככה, אברהם אבינו כבר ממתין 38 שנה לקנות את המערה. למה הוא ממתין 38 שנה? למה הוא לא קנה את זה מיד? אתה יודע למה? כי הוא לא יכל לקנות את זה כל זמן שהוא היה חסד. מתי הוא קיבל את מידת הגבורה? אחרי הקדה. אומרת התורה, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, שואלים חז"ל מהיכן בא? הוא חזל מהר המוריה הוא בא. מה אתה מספר לי מהר מה? מה אכפת לך מאיפה הוא בא? הוא בא מנופש בסדום, מה אכפת לך מאיפה הוא בא? אתה יודע מאיפה הוא בא? בא מהר המוריה. אז מה זה נוגע עכשיו? עכשיו אחרי שהוא בא מהר המוריה והייתה לו מידה של גבורה, כי חסד היה לו קודם שמנע ממנו את רשת המכפלה, עכשיו שיש לו מידת הגבורה, עכשיו אברהם אבינו מה רוצה? עכשיו הוא יכול לקנות את המערה הזאת. למה? כי המערה הזאת שייכת לבני חטא ששייכים למידת הגבורה. עכשיו הוא יכול לרכוש את מערת המכפלה. אלה הדברים שאומר רבי צדוק מלובלין. אם ככה, לא רוצה להיכנס לזה, אבל יש פסוק שמופיע בנובי. תסתכלו בספר יחזקאל, בפרק ט"ז.
כתוב שהנביא יחזקאל, הקדוש ברוך הוא אמר לו לדבר על עם ישראל כמה שהם חצופים. הקדוש ברוך הוא משל למה הדבר דומה? משל לאדם שאסף אישה אחת מן השוק, ילד מן השוק, והלך וטיפל בו ועשה לו ועשה ועשה, ושהגיע הזמן הלך ובעט בו. ככה אומר הקדוש ברוך הוא, הוצאתי אתכם ממצרים והוצאתי וזה ונתתי לכם על בשך תחש ועשיתי לכם הכל, ומה עשיתם? הלכתם ועשיתם את מעשה האמורי ומעשה החיתי. למה? כי אתם דומים כאילו אבא שלכם היה אמורי ואמא שלכם הייתה חיתית. מי זה אבא שלכם האמורי? הוא אברהם אבינו שנקרא אברהם האמורי ושרה חיתית. אומר רשי שם בנובי, ושרה חיתית? מה שמת לה חיתית? אומר רשי שהם נתנו אחוזת קבר לשרה אמנו, היו בני חת, ולכן אתה קורא לו שרה חיתית. אומר רבי צדוק, קוראים פשוט מאוד, היות ושרה אמנו הייתה מדעת הדין, היא יכלה למשוך החוצה מידי בני חת את מה? את המערה, כי המערה הזאת הייתה שייכת לבני חת, זה מידת העירה. אומר לנו המלבים, עכשיו תשמע דבר נפה, אברהם אבינו בא לקנות את המערה, בני חת לא רצו למכור לו מערות ונחלת עולם. מה הם רצו? הם רצו דבר אחד, הם רצו לתת לו קבר. מה למה קבר? הוא אומר, קבר זה דבר חולף, אתה שם שם עד כילוי העצמות, ברגע שנגמר העצמות הם מפנים את זה, מפנים את זה, או שהם שרפים ושמים את זה באפר, קוברים באדמה. אומר אברהם אבינו, אני לא רוצה קבר, קבר זה זמני, אני רוצה אחוזת עולם. מה זה אחוזת עולם? כמו שכתוב אצל אבים, אחוזת עולם לא ימחר ולא יגאל, זה נשאר לנצח שלי. אומר המלבים, אתה יודע מה הוא עשה כאן אברהם אבינו? למה התורה מרחיבה כל כך הרבה? להשריש בנו את העיקר ה-13. מהו? אני מאמין באמונה שלמה שתהיה תחיית המתים. אומר אברהם אבינו, אני לא רוצה, אתם קוברים בשביל מה? רק בגלל שהמת לא יסריח, רק כדי ש... לא, לא, אצלנו זה לא ככה. אני רוצה ללמד אתכם שיש דבר שנקרא הישארות הנפש, והאדם נמצא כאן בזמן הקצוב שלו, ואחרי זה הוא הולך לעולם כולנו כטוב. לכן הוא קנה מערת המכפלה, אומר המלבים. למה מכפלה? לומר לך שהעולם הזה הוא כפול. מה הוא כפול? חיים כאן בעולם הזה, אבל כל מה שחיים בעולם הזה, בשביל מה? הכל בשביל עולם הבא. לכן המערה הזאת נקרא מכפלה, יש הבית ועלייה. אומר המלבים, אנחנו חיים כאן בבית, זה העולם הזה, אבל כל המטרה היא מה? לעלות למעלה לעלייה. לכן כל הפרשה הזאת מדברת איתנו על עשרת הדיברות, כי כל י' ג' העיקרים שלנו, על זה בנוי כל העניין הזה של האמונה במים הדרסיני ובהישארות הנפש. לכן כל הפרשה הזאת התורה מעריכה כל כך הרבה. למה? מסיבה פשוטה, הסיבה היא כדי להשריש בנו את העניין הזה של הישארות הנפש, ולהשריש בנו שאדם חי בעולם הזה בשביל לשלוח דברים לעולם הבא. כמו שאומר לנו, מופיע במשלי שואלים, רש"י מביא את זה, משלי שואלים כתוב שפעם ראה שואל, ראה זאב נכנס לתוך הכרם, אכל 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 ענבים, ואחרי זה ניסה לצאת מאחור שהיה בגדר ולא הצליח, הבחור התנפח ועוד 20 קילו לא יכל לזוז. בקיצור, שאג הסתובב הלא חזור, אמר שם שואל בחוץ, אמר לו מה? אומר, נכנסתי לא יכול לצאת. אומר, טמבל, מי אוכל פה בתוכו? יבוא עוד מעט אתה בא לבית, אתן לך מכות רצח על מה שעשית, בשביל מה נכנסת לפה? אומר, אבל אני רעב. אומר, נכון מאוד, אמר לך שלא תגנוב, הכל בסדר גמור, אתה יכול לקחת, אבל מה? לא אוכלים במקום, אתה רואה שאכלת במקום, אתה לא יכול לצאת. מה עושים? קוטפים ענבים וזורקים מבעד לגדר, קופצים ענבים וזורקים מבעד לגדר. אחרי זה יוצאים החוץ, אוכלים בחוץ, אתה יכול לאכול במפורץ יוסף כמה שאתה רוצה, אין בעיות. בחוץ אתה יכול ללכת אחר כך לישון. לאכול בתוך אתה סתם בזבז את הזמן שלך. מה צריך לעשות כאן? לאסוף כאן ענבים ולזרוק החוצה, לקחת מצוות ולשטוף החוצה. וזה מה שעושים כאן תושבי המקום בסייעתא דשמיא. יבורכו המארגנים שעשו לנו הבית והעלייה. אמנם הכנסנו בבוקר את הפתק לבית, אבל המטרה של זה בשביל העלייה. להתאסף כולנו כאן ולעסוק בתורה, ויהי רצון שבעזרת השם, בזכות היום הגדול הזה, נזכה בעזרת השם לעתה בחרתנו מכל העמים, ויהיה יום הבוחר באמונה שלמה, שנזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.